זכור לו טוב אבא, הרב יורם, זכה שהילד השקיע המון המון בתנך. השקיע המון. היה בולע אותו, כמו שהיה שימורים אשרי שבתך, כמו שימורים א' ב', ככה ירץ על התנך. היה רץ עליו המון. עד שהגיע גיל צעיר, והיה מונח בו, אני חושב על הלשון. ממש, היה מונח בו על הלשון. גם כשאני הייתי ילד, אני זוכר, הייתי יש ללמוד איתו חברותה, למדים הרבה, למדנו המון המון. ופתאום מסתכל בצד מקורות, הוא אומר, מדפיס טעה. ככה היה מתקן, תראו בהרבה ספרים שלו, תראו הרבה תיקונים. הוא מדפיס טעה, זה לא ישעיה נון ב', ישעיה נון ג', זה לא ישעיה זה ירמיה, זה לא ירמיה זה יחזקאל, זה עמוס, סתרה עשר. אומר, זה לא נכון, זה לא קדמה, זה תלשה. היה מונח, מונח ברמה מסחררת. יום אחד, הייתי בן 16, אני חושב. לפני פסח, עזרתי לו לעשות ספרייה, לכבוד פסח, לארגן, לסדר את הספרייה, לציין ספרים. פתאום ראיתי איזה תנך אחד ישן, ישן. אמרתי לו, במה טיבו של התנך הזה? אמרו לי, אם תדע כמה הרפתקאות, עברתי עם התנך הזה, אז בשביל זה אני רוצה אותו. אמרו לו, קיבלת. אמרתי לו, תספר לי משהו על התנך הזה, משהו שהיה לך איתו. והיינו ילדים בכיתה ד', הפסקות משחקים כדורגל. הייתי בוחר תמיד להיות שוער. אבל למה שוער? אמרתי מה? אמרתי מספיק ללמוד הרבה בזמן הזה. אמרתי איך אפשר גם להיות שוער גם ללמוד. אמרתי מתנך, אז הייתי מחזיק. ורבי יספרק אחרי פרק. אמרתי אז בדרך החליקו לך הרבה גולים. אמרתי תאמן לי, אפילו פעם אחת לא חליק לי גול. איך היית עושה את זה? אמרתי אתה רואה אם יש רצון יש הכל. אמרתי הייתי עין אחת על הכדור או רחוק. הייתי אלה, בולע עוד כמה פסוקים. ככה הוא עושה. הסתכל על הספרייה, תראה את תנך, תשאל את עצמך, מתי למדתי תנך? מתי למדתי תנך? ואיך למדתי אותו? רוב העולם למד תנך, בבית ספר מה שלמד, בתלמוד תורה, בחדר, או באיזה כיתה וזהו. רוב העולם לא השקיע הרבה בתנך. גם אני מדבר לציבור הלומדים, מעט שהשקיעו. רב חיים וולוז'ין כותב, כך למדתי מה בעל אב השלום, שהדבק של התורה במוח של האדם זה התנך. וחשוב מאוד שיהיה לאדם התמצאות בתנך. אדם שיש לו ידיעה בתנך טובה, אחר כך הידיעה שלו ריצה בשס היא אדירה מאוד.